עבודה בחו"ל, מה עדיף, עגלות או ציורי שמן? היום אנחנו נלמד מה ההבדלים ומה כדאי לבחור. בסרטון הבא אתם תקבלו את כל ההבדלים, תלמדו על היתרונות וחסרונות של עבודה בעגלות ושל עבודה בציורי שמן. עבודה בעגלות, יתרונות: רוב המקומות יש שכר בסיס, אתם תקבלו משכורת גם אם לא הרווחתם אותו יום, שזה מעולה. פעמים רבות הלקוחות שלכם יגיעו אליכם, אתם עובדים בקניון, יש סיכוי שאנשים יתעניינו במה שיש לכם להציע ופשוט יגיעו אליכם, יקל עליכם את המכירה. כמו שאמרנו, אנחנו עובדים בקניון, אז יש עבודה עם מיזוג אוויר, שזה יתרון אדיר, אין תנאי מזג האוויר כאלו אחרים. המשכורות לעומת ציורי שמן גם גבוהות יותר, הממוצע הרבה יותר גבוה. וכמובן, העונה הכי חמה בשנה, הקריסמס, אפשר לעשות הרבה מאוד כסף במהלך הקריסמס. מה החסרונות? אוקיי, אנחנו רואים ששעות העבודה הן מאוד ארוכות, כל יום עובדים 9-10 שעות, עבודה בדרך כלל 6 ימים בשבוע. אנחנו צריכים לעצור אנשים בקניון, להפעיל כוח שחרור רציני, זו עבודה ממש לא קלה. וגם בדרך כלל אין לנו ממש חיי חברה בימי עבודה, כמו שאמרנו 9-10 שעות, קשה גם לפתח חיי חברה. עבודה בציורי שמן לעומת זאת, היתרונות שברוב המקומות אנחנו עובדים רק 4-5 שעות נטו, זה אומר שאתם יכולים לקום מאוחר, ללכת לים, בעצם לעשות כל מה שאתם רוצים. העבודה היא עצמאית לחלוטין, אין לכם בוס שיושב על הראש, ברגע שאתם מגיעים לעבודה, אתם אחראים לעצמכם. ודבר שכמובן משתנה, אפשר להסתדר גם באישורי העבודה בחלק מהמקומות, זה כמובן צריך לבדוק עם החברה. מה החסרונות? בדרך כלל אין שכר בסיס קבוע, מה שמחר זה מה שהרווחת. לא לכולם מתאימה עבודה של לעבור מדלת לדלת, זו עבודה לא קלה, אבל מאוד מתגמלת. וכמובן יש ימים שאתה יכול לא להרוויח בהם בכלל, כמו שאמרנו, אין שכר בסיס. סיכום כללי, אם אתה אחד שאוהב לעבוד קשה, אבל לא אוהב לעבוד כמה שעות ביום, כדי שרוב היום יהיה לך פנוי, עבודה בציורי שמן בהחלט יכולה להתאים לך. אמנם זה קשה לעבור מדלת לדלת, אבל אם אתה יכול ללכת לים או לבלות כל הבוקר, בהחלט שווה את זה. אם אתה מעדיף משכורת בטוחה, לא מפריע לך לעבוד הרבה שעות ביום, כנראה שהעבודה בעגלות יכולה להתאים לך. בכל מקרה, אתם רוצים עוד לקבל עוד מידע על עבודה בחו"ל, כנסו לאתר שלנו, תקבלו את כל המידע הכי עדכני על עבודה בחו"ל, theworldjob.coil, מקום שלך לעבודה בחו"ל, ושיהיה בהצלחה.